חגורים. טוב, אנחנו לוקחים את המכונית של Better Place, את הרנו לגונה, לטסט דרייב, החשמלית כמובן, ובואו נראה מה היא שווה. אחלה. לחיצה על הברקס, לחיצה על הסטארט. זהו. טק, טק. אוקיי. שומעים רק את המזגן. נחבר אותו. החלק הכי מרעיש פה. שקט, כן. אוקיי, נפעיל אותו שננשום. פרופיט בולם החניה למטה. יפה, לחיצה על D. פה. זהירות לא לדרוס אף אחד. אנחנו מצילים חיים ככה, זה לא משנה. סק. ממש ממש חלק. כאן אתה יכול להאיץ. וואו, זה מגניב. העדשה של טסט. זהו, את זה אתה לא יודע לעשות, נכון? מה? זה. לא, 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 אני מבקש. אני הייתי ממשיך על החמרה. אני פה בשביל בטיחות, אז לפחות את החלק הזה. השקט זה הדבר שבאמת מאוד מרשים. אפשר לדבר מפחיד. אני חושב שזה מפחיד את האנשים בחוץ מאשר אנשים בפנים. המכונית הזאת זוממת משהו ואני אומר לך. עכשיו אני עם הדוושה כאילו עד הסוף, זה מרגיש פנטסטי. אתה לא מבדיל ממכונית של בנזין, חוץ מהשקט. כן. בואו נמשיך ישר. זהירות כאן מכל האנשים. זהירות. מאוד מרשים. פה אתם יכולים לעקוף, בזהירות גם. לא שומע אותנו. כן. אנחנו צריכים פה קארטונים, כמו רינגטונים. כן. נמשיך. אפשרות אחרת זה ממש פיסת קרטון. כמו שיש באופניים. בסדר? על הכיפק, עוד ישר, תתקדם עוד. אתה לא צריך להיצמד כל כך למדרכה, יש פה כל מיני כבלים שלא נדרוס. בסיירות, עצור. תודה רבה. תודה לך. מאוד מרשים. כאן תמשוך את בלם החניה. תחץ על סטופ. זהו. על הכיפק. יפה מאוד. איך היה ירין? תודה לכם. מגניב. אחלה.